מה קורה חברים וברוכים הבאים לערוץ חמסין. והיום מוצא שבת, אז מה זה אומר? נכון, יהיה מוצרים של פורטנייט. וכמו שאני ראיתי בסרטונים הקודמים, מלא אנשים ביקשו לפתוח שקיות, וגם לפי גם לייקים וצפיות ראיתי שזה מגיע לממש דברים מטורפים. אז כמו שאני הבטחתי, פעם אחת בשבוע פורטנייט, סבבה? אוקיי, אז יאללה, כמו שאתם רואים יש לי פה כל מיני שקיות מכל מיני סוגים. בוא, בלי הרבה דיבורים, נפתח את כולם ונראה מה יצא לי. אוקיי? אז יאללה, בוא נפתח ביחד. קודם כל, נפתח שקית קטן. יש לי פה את שלוש קלפים. נכון? נכון. כמו שאתם רואים, נראה לי, אם אני לא טועה, כבר כאלו יש לי. אני אבדוק אחר כך. נשים בצד, ו... מה יש לי פה? אופה! כזה אין לי. בוא נראה, אין נשק. טוב. נכון, זה מי save the world, נכון, כן, תסתכלו, כזה עוד לא היה לי. כמובן, את כל האנשים תותחים בפורטנייט, תרשמו את כל השמות של כל הדמויות שאני מוציא מהשקיות, אוקיי? יאללה. בואו נמשיך. מה אתם אומרים, איזה נפתח? בואו נפתח את זה. דרך אגב, בשקיות הגדולות, הדמויות הן שונות. יאללה, בואו נפתח את זה. יש לי פה, אופה, כאלו כבר היה לי. נכון, זה מצילה, כמו שרשמו אנשים. אוקיי, בסדר. בסופו של דבר, כל הכפולים, נראה לי אני אחלק אותם לצופים שלי, אבל ברגע שנפתח את כל השקיות שיש לי. אוקיי, אז זה מצילה כבר כזאת יש לי. תראו איזה גודל, בניגוד לזה, אוקיי? ובואו נפתח את זה. וואלה, אתם יודעים מה? מה שאני שמתי לב? דרך אגב, קניתי את זה בילדים ודרקונים ב-10 שקלים, ב-9.90, הכי זול שמצאת האמת. ומה שאני שמתי לב, שיש עוד חבילות נוספות שזה לא הדמויות הקטנות, זה דמויות גדולות עם הקלפים, וזה גם באותו מחיר. אז יאללה, בוא נפתח, נראה. נכון? אם אני לא טועה, תסתכלו. אופה, איזה דמות גדולה. ויש פה קלפים, והקלפים הם... הקלפים הם שונים, תסתכלו. כן, דמות עקום, אבל מה אתם רוצים ב-10 שקלים? זה לא בובת פופ. ו... בלי נשק. באמת בלי נשק, אוקיי. תסתכלו על הקלפים. נכון? הקלפים הם שונים. תסתכלו זה, ותסתכלו את זה. על הקלפים שונים. מה אתם אומרים? מה יותר יפה? קלפים חדשים או קלפים מה שהיה? פה, בבקשה, אני אשים לכם הצבעה, תצביעו ותגידו חדשים או ישנים. שאני אדע מה לקנות, אוקיי? סבבה. זה וזה. יאללה, בוא נפתח עוד אחת. לא, זה בלי קלפים. בוא נפתח בלי קלפים. ומה יש לי פה? יש לי פה... נינג'ה! וואלה, נינג'ה עם... חרב. נינג'ה עם חרב. דרך אגב, זה הדמויות האלו שאני קניתי פעם במחול, הבאתי לכם בשביל הגרלה, ושלחתי את כל הדמויות לאנשים. אוקיי, נינג'ה זה טוב. כמובן, שמות בבקשה. אנשים, אל תשכחו לרשום שמות של כל הדמויות. ומה אתם אומרים פה? יהיה לי כפול של זאתי או לא יהיה לי כפול של זאתי? זה גם עם הקלפים החדשים. ראיתי דרך אגב סרטון של צעצוע אחת ביום של טופ גיק, ויצא לה, היא קנתה שלוש כאלו ויצא לה שלוש אחד לאחד כאלו. וואלה, זה היה מצחיק. הסרטון נקרא הדמויות הכי גרועות, הבובות הכי גרועות של פורטנייט, משהו כזה. אוקיי, אז יאללה. מה אתם אומרים? כפול או לא כפול? תרשימו לי מטה בתגובה. רשמתם? כן, לא? יאללה, בוא נפתח. הופה. ולא. זה לא כפול. זה מהקלאס של קונסטרוקטור, תסתכלו איזה גודל. ממש גדולות. ו... יש פה שוטגן. בטח ככה מחזיקה אותו. ופה... דרך אגב, מה שמתי לב עכשיו? אתם יודעים מה? שהבובות האלו... זה לא הבובות מפה, זה הדמויות מקוריות מסיזון הראשון, נראה לי, אם אני לא טועה, נכון? כי זה וזה וזה, זה שלוש סטים שונים, שתדעו. אז אם מישהו ירצה... רגע, קלפים לא הסתכלנו, נו מה? הנה קלפים, תסתכלו, קלפים יפים. כמו... על הקלפים החדשים הם יותר כאילו כזה, יותר עיצוב שלהם, יותר יפה. בוא נגיד ככה. אוקיי, אז מה אני יכול להגיד? באמת, זה קלפים כאלו, זה קלפים כאלו. אז כל מי שרוצה לאסוף אותם,
את הדמויות, אז שתדעו, בכתומים יש לנו דמויות של סדרה הזאת, בכאלו קטנים אבל, שאתם תרגישו הדמות היא יותר קטנה מאלו, יש דמויות של Save the World, ובאקסקיות כחולה אבל יותר גדולה, אתם גם תרגישו שהדמות היא יותר גדולה, קלפים חדשים עם סט שונה של הבובות, אוקיי? אז שתדעו, זה שלוש סטים שונים, אוקיי? אז אל תשכחו לרשום את השמות, להצביע מה יותר יפה, אלו קלפים או ישנים. אם אנחנו נגיע למלא עוד פעם צויות ומלא לייקים, אני אקנה עוד סקיות ואנחנו נעשה פתיחה כמו שצריך. דרך אגב, כל מי שעד עכשיו רואה את הסרטון, הסקתי לגו של פורטנייט ועוד דברים מעניינים. אז תשארו איתי, תפעילו פעמון כדי לספס את הסרטון, שימו לייק של מלאכים אם אהבתם את הסרטון, תעקפו אחריי באינסטגרם כי שם אני מלא כל מיני תמונות יפות של מוצרים שאני פותח, וכמובן נתראה במוצרים הבאים שיגיע אליי. ביי ביי.